שמה ריקוד אנחת האדמה, היוצר שמולי גוברי, שרה יהודית תמיר, זה ריקוד שחובר השנה בפברואר האחרון, יצא במחנה דליה בארצות הברית, והובא להשתלמות במרץ בשנה הזאת, 94. פנים לכיוון ההתקדמות, אחיזה רגילה, מתחילים ברגל ימין שתי פסיעות קדימה, ימין, שמאל, עקב למרכז, ובספירה רביעית, עקב רד לכיוון ההתקדמות. ברציפות זה נראה כך, 1, 2, 3, 4. סיכול ברגל שמאל, קדימה, חזרה, פנייה שמאלה וסגו, כתף ימין למרכז בסיום. בואו נעשה את זה ביחד, רגל ימין קדימה, 3 ו, ימין ושמאל ועקב, עקב, רד, צקל, חזור, 1, סגו. כתף ימין למרכז, ממשיכים. כתף ימין, דריכה בימין למרכז. דריכה שהייה, משקל, משקל, שמאלה וימינה עם האגן, וצעדה תימנית ברגל שמאל. אני מראה שוב, משקל, 1, 2, צעדה תימנית ברגל שמאל. פנייה ימינה, סיבוב מלא על רגל ימין. ימין, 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 צעדה תימנית בשמאל. פסיעה אחת איטית, ימין, 2 מהירות וצעדה תימנית בשמאל. בואו נעשה את זה ביחד. מותן ימין וכתף ימין למרכז, דריכה, 3 ו, דרוך, משקל, משקל, צעדה תימנית בשמאל, דרוך, ימין, ימין, צעדה תימנית בשמאל. אנחנו חוזרים חזרה לכיוון ההתקדמות, חוזרים על אותו קטע על ידי מעבר בצעדה תימנית בימין חזרה. צעדה תימנית בימין, שמאל, סגור, מפנים שוב כתף ימין למרכז, והקטע חוזר, דריכה, משקל, משקל, צעדה תימנית בשמאל, ימין, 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 צעדה תימנית בשמאל, וכל הריקוד מתחיל מההתחלה. אז בואו נעשה את כל הריקוד מתחילתו, והקטע מעבר עם האגן למרכז חוזר פעמיים. ימין, 3 וימין ושמאל ועקב, עקב רצקל וחזור, 1 למרכז אגן, דרוך, משקל, משקל, צעדה תימנית, וימין, ימין, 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 צעדה בימין, חוזרים חזרה אגן, ואחת וסגור, וימין, משקל, משקל, צעדה תימנית בשמאל, ימין, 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 חוזר שוב הקטע, ואחת ושתיים ועקב, עקב רד אחת וחזור למרכז, 1, משקל, משקל, צעדה תימנית, ימין, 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 שוב בימין חוזרים חזרה, 2, 3, 1 וסגור, ימין, משקל, משקל, צעדה תימנית, ימין, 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 ועוברים לחלק שני. חלק שני, אנחנו מתקדמים על הקו, אחיזה רגילה, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. זה פסיעה איטית, שתי פסיעות רצופות וצעדת חילוף בשמאל. רגל שמאל, שולחים אותה וזורקים אותה הצידה, ימין דורכת במקום. זה ימין, 1, 2, 1, 2, 3. ימין, 1, 2, 1, 2, 3. חלק הבא, פנים לכיוון ההתקדמות, פתח וסכל, צעדה תימנית בימין, פתח וסכל, צעדה תימנית בשמאל. בסיכול יש לנו משקע קטן קדימה, פתח, סכל, יורדים, צעדה תימנית בימין, פתח, סכל, רד, צעדה תימנית בשמאל, ימין, 3, ו, פתח, סכל, רד, צעדה תימנית בימין, פתח, סכל, וצעדה תימנית, למרכז חלק נוסף, עקב ימין, עקב שמאל, סכל, שתי רגליים, פתח, ועומדים על שמאל, מניפים ימין באוויר. עקבים, 3, ו, עקב, עקב וסכל, פתח שמאל, נעמדים על שמאל, ימין לאחור, אחורה, 2, 1 וסגור. עקבים, שוב, 3 ועקב, עקב, סכל, 1 וימין, 2, אחורה וסגור. שוב, עקב, עקב וסכל, 1, 2, אחורה, 2, 1. זה האמצע. אנחנו ממשיכים. קטע הבא, ירידה על שתי רגליים. ירידה, ימין, ימין, צעדה תימנית בשמאל. ירידה, ימין, ימין, צעדה תימנית בשמאל. בואו נעשה את זה ביחד, שתי רגליים, 3 ו, רד, ימין, ימין, צעדה תימנית בשמאל. רד, ימין, ימין, קטע אחרון, ימין, מחיאה, שמאל, ימין, שמאל, בפסיעה האחרונה פונים גב. ימין, מחיאה,
שמאל, ימין, שמאל, פונים לכיוון ההתקדמות להתחלת הריקוד. ביחד. שלוש ואחת, סגור. שמאל, ימין, פנייה. אחת, סגור, מהתחלת הריקוד. לאחר שעוקדים את הריקוד שלוש פעמים ברציפות, יש לנו את הקטע הראשון חוזר פעמיים ברציפות, וככה נגמר גם הריקוד. נעשה את זה פעם אחת עם המוזיקה. הקולות שלנו